אני לפני חודש, או שבועיים, כן, לפני חודש, אכלתי קאפה, שרגע אני צריך להתאפס על החיים שלי ולהתחיל לתת את כל הגז באלבום הזה. ועזבתי הכל, ישבתי, אמרתי, טוב, אם אין לי מנהל, אני צריך לעשות את זה בעצמי. וישבתי, עשיתי טבלאות מסודרות. הבנתי איפה אני צריך להשקיע בשביל שהדבר הזה יצליח. וראיתי קורסים אינטרנטיים. ואני כל היום, המוח שלי סביב זה. כל היום אני הולך לישון, כשהדבר האחרון לפני שאני אעשה זה לעבוד על משהו שקשור לאלבום. אז איך בעצם התחלת לכתוב את האלבום? אז האמת שלא התחלתי מלכתוב את האלבום. קרתה איזה נקודת מפנה בחיים שלי והחלטתי לכתוב ממש סיפור, מעין מחזמר. את אותו סיפור שעברתי רק במין תחפושת כזאת של סיפור על גיבור על. אמור לבוא מישהו? שלום.